שלום לכולם, היום נפתור את שאלה 11 של מודלים חישוביים מתוך מבחן בגרות של קיץ 2017. אז ככה נראית כל השאלה, יש לה שני סעיפים, עכשיו נצלול פנימה. אז סעיף הראשון בשאלה מתייחס לקטע הקוד הזה שאנחנו רואים כאן, קטע קוד בג'אווה, והבקשה היא לכתוב את השפה L מעל האלף בית AC, שהיא בעצם אוסף כל המילים שבעבורם הפעולה הנתונה בג'אווה מחזירה טרו. אז לפני שנמשיך אני אתן רגע דוגמאות לך של איזה מילים נמצאות בשפה ואיזה לא. המילה A, C, A, A, C, A, C, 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 C נמצאת בשפה, והמילה A, A, C לא נמצאת בשפה. אז פה אפשר לעשות פוז רגע ולחשוב לבד, להסתכל על הקוד ולהבין את החוקיות. מתי מילה מסוימת נמצאת בשפה ומתי היא לא בשפה. מוזמנים לנסות. אז נסתכל רגע, יש לנו פה, בחלקו הראשון של הקוד יש לנו לולה, הלולה עוברת על סטרינגים והיא בודקת אות אות בסטרינג. עבור מופעים של האות A, יש לנו מונה של מספר הפעמים של A שצובר את מספר המופעים האלה. ועבור מופעים של האות C, באופן דומה, יש לנו מונה של מספר המופעים של האות C במילה. אחרי שגמרנו לספור כמה פעמים האות A מופיעה במילה וכמה פעמים האות C מופיעה במילה, יש פה שלב של בדיקה. אנחנו בודקים אם מספר הפעמים שהאות A מופיעה במילה מתחלק ב-2 ללא שארית, וגם מספר המופעים שהאות C מופיעה במילה מתחלק ב-3 ללא שארית. רק במקרה הזה, בשני המקרים האלה, אם אנחנו עומדים בשני המקרים האלה, אנחנו מחזירים טרו, אחרת מחזירים פולס. כלומר, השפה היא שיש לנו, היא רק מעל האלף בית A, C, היא מכילה מילים שבהם מספר אותיות A מתחלק ב-2 ללא שארית, ומספר אותיות C מתחלק ב-3 ללא שארית. אז זה הפתרון של סעיף 1. נסתכל על סעיף 2, אנחנו נדרשים לבנות אוטומט סופי דטרמיניסטי שמקבל את השפה שהגדרנו קודם. אז קודם כל נסתכל על המניה של A. אם אנחנו צריכים לבנות אוטומט סופי רק עבור המניה של A, אנחנו זוכרים ש-A המצב חוקי אם השארית בחלוקה ל-2 היא 0. אז המצב ההתחלתי שלנו גם עבור המילה הריקה, מספר האותיות המופעים של A במילה הוא 0, לכן הוא נחלק, מתחלק ב-2 ללא שארית, אז זה מצב רצוי. אם נקבל A, נעבור למצב לא רצוי, כי מספר המופעים ש-A מופיע במילה הוא מתחלק ב-2 עם שארית 1, אבל אם נקבל שוב A, נחזור שוב למצב רצוי. יש לנו שני מצבים, וזאת התנועה הקבועה ביניהם בהינתן A. ככה וככה. עכשיו נסתכל על C. C זה מונה, אנחנו צריכים לספור את מספר הפעמים ש-C מופיע במילה ולבדוק אם הוא מתחלק ב-3 ללא שארית. כמו קודם, המצב ההתחלתי שלנו הוא גם מצב רצוי, עבור, עם מילה שלא התקבלו בה בכלל האותיות C, אז זה 0 פעמים המילה האות C, זה מספר שמתחלק ב-3 ללא שארית ולכן זה מצב רצוי. אם קיבלנו עכשיו input C בודד, אז בחלוקה ל-3 מספר הפעמים של C נותן שארית 1, קיבלנו עוד C, אז בחלוקה ל-3 השארית תהיה 2, ואם קיבלנו עוד C, אז אנחנו מגיעים למצב רצוי, שמספר הפעמים של C מופיע במילה מתחלק ב-3 ללא שארית. אז בעצם יש לנו עבור אינפוטים עם קלט A, יש לנו שני מצבים, ועבור אינפוטים עם קלט C יש לנו 3 מצבים, אבל אנחנו צריכים לקיים את שני התנאים, גם על A וגם על C, כך שיש לנו סך הכל 6 מצבים. 2 כפול 3. המצב הראשון, כאשר המונה A נותן שארית 0 בחלוקה ל-2, וגם מונה C נותן שארית 0 בחלוקה ל-3, נקרא בקיצור למצב הזה A0, C0. המצב השני, כאשר המונה של A נותן שארית 1 בחלוקה ל-2, והמונה של C, כמו קודם, נותן עדיין שארית 0 בחלוקה ל-3, נקרא למצב הזה בקיצור A1, C0. המצב השלישי, שיש לנו את המונה
של מספר הפעמים של A שנותן שארית 0 בחלוקה ל-2, אבל המונה של C נותן שארית 1 בחלוקה ל-3. נקרא למצב הזה בקיצור A0, C1, וכן הלאה נגדיר את שאר המצבים, ויש לנו הגדרה בעצם של 6 מצבים שהיא נראית ככה. מה שנשאר לנו זה לתאר את המעברים בין המצבים בהינתן הקלט A או C. אז נסתכל רגע על הקלט A. כאשר אנחנו נמצאים במצב הזה שבו החלוקה ב-2 היא ללא שארית של מספר המופעים של A, והחלוקה של מספר המופעים של C, חלוקה ל-3, היא גם ללא שארית ומתקבל A, אנחנו עוברים למצב הזה בו החלוקה ל-2 של מספר הפעמים של A במילה נותנת שארית 1. אם מתקבל עוד פעם A, אנחנו חוזרים למצב הקודם. באופן דומה, המעבר בין המצבים האלה, אם מתקבל A, אנחנו עוברים למצב שבו חלוקה של מספר הפעמים ש-A מופיע במילה נותנת שארית 1, והחלוקה של מספר הפעמים ש-C מופיע במילה, חלוקה ל-3 נותנת שארית 1. אלה שני מצבים בהם המונה של C מתחלק ל-3 עם שארית 1. ואלו הם שני המצבים בהם המונה של C מתחלק ל-3 עם שארית 2. בהינתן A אנחנו עוברים למצב הזה, ובהינתן עוד פעם A אנחנו חוזרים למצב הזה. אלה המצבים, מעברים בין המצבים כאשר מתקבל input A. נסתכל על המעבר בין המצבים כאשר מתקבל input C. יש לנו בצד שמאל את כל המצבים בהם המונה של A מתחלק ל-2 ללא שארית. אתם רואים בכולם יש פה A0, A0, A0. ובצד ימין את המצבים בהם המונה של A מתחלק ל-2 עם שארית 1. יש לנו פה A1, A1 ו-A1. כל המצבים זה שני החצאים של המסך. כאשר מתקבל input C, אנחנו עוברים, הראשון עוברים למצב בו שארית היא 1 בחלוקה ל-3, עבור מספר הפעמים ש-C מופיע במילה, אם C נוסף שארית תהיה 2, ואם C נוסף שארית בחלוקה ל-3 תהיה 0. באופן דומה, המעבר בחלק הימני של המסך. כל מה שנשאר לנו זה לאחד יחד את כל המעברים האלה על דיאגרמה אחת, וזה מה שמתקבל, ככה נראה האוטומט כולו, וזה בעצם הפתרון לשאלה. נתייחס רגע למה זה אוטומט לא דטרמיניסטי. סליחה רגע, זה אוטומט דטרמיניסטי, נתבקשנו לעשות דטרמיניסטי וזו התשובה. נעבור לסעיף ב', שאין קשר לסעיף א' כאן, לבנות אוטומט סופי לא דטרמיניסטי מעל א' ב', שיקבל את כל המילים שמכילות לפחות מופע אחד של אחד מן הרצפים. BBB, AABA או ABABA. אז שימו לב שהסיומת ABA היא משותפת לשתיים מתוך השלוש הסיטואציות שמתוארות פה, גם AABA וגם ABABA, אז נשתמש בכך בדיאגרמת מצבים שלנו. אז נתחיל לבנות אוטומט עבור BBB. מצב הראשון שלנו, אנחנו מקבלים כל מילה שהיא מעל האותיות AB, וכשלאחריה מגיע הרצף B ועוד פעם B ועוד פעם B, ובסוף אנחנו, זה מצב שהוא חוקי, מצב סיום חוקי, ובמצב החוקי הזה מספיק שפעם אחת יש לנו BBB הרי, אז כל מילה נוספת מעל האלף בית עדיין משאירה אותנו במצב החוקי. נוסיף עכשיו את החלק עבור AABA, אתם רואים הוא כאן, שוב בהתחלה אנחנו מוכנים לקבל כל מילה שהיא מעל האלף בית AB, בתנאי שאחר כך יהיה לנו את המעבר AABA, ואז אנחנו מגיעים למצב סופי רצוי, וגם במצב הזה כל קלט נוסף או מעל האלף בית AB משאיר אותנו במצב סופי רצוי. נשאר לנו להוסיף את החלק השלישי, AB, ABA, אנחנו נשתמש כבר ברצף ABA שנמצא לנו בדיאגרמה ונוסיף את האפשרות של AB, ABA. באופן דומה זה לחלוטין, אנחנו מוכנים לקבל כל רצף מעל האלף בית AB בהתחלה, ובלבד שלאחריו יש לנו את המעבר, לפחות פעם אחת המעבר AB, ABA. הגענו למצב סופי רצוי, ולאחריו כל רצף מעל האלף בית AB הוא חוקי וישאיר אותנו במצב הרצוי. אז
ככה נראה האוטומט השלם, וזה בעצם הפתרון לסעיף ב' בשאלה. נתייחס לאי-דטרמיניזם באוטומט הזה, אז שימו לב, האוטומט הוא לא דטרמיניסטי, כי במצב Q0 אנחנו יכולים לנוע למצבים שונים, גם עבור האות A, אתם רואים, האות A יכולה להשאיר אותנו באותו מצב, או לקח אותנו למצב הזה, או למצב הזה, וגם עבור האות B שיכולה להשאיר אותנו באותו מצב, או לקחת אותנו למצב אחר. כלומר, ייתכנו מצבים שבהם גם מילים חוקיות לא יובילו אותנו למצב מקבל. זהו זה, תודה רבה לכם, להתראות.